היי, ברוכים הבאים לערוץ פישטק שואו. היום נעשה אתגר, נסו לא להגיד איך. נכון, אני מסכימה איתכם שזה נשמע די פשוט. אז בואו נראה אם אתם גם מצליחים לא להיכשל באתגר. מתחילים עכשיו. וואו, איזה חתול חמוד. מה, הוא משחק כאן? מה זה בכלל? מאיפה הוא מוציא את זה? רגע. עכשיו רציתי להגיד את המילה האסורה, אבל... איך הוא עושה את זה? מה זה קשה? בלתי אפשרי. לא באמת, ראיתם? החתול פשוט החזיר את זה לאותו מקום. מגניב. עדים? עדים על השולחן. כל כך יפה. זה אתגר נסו לו להגיד את המילה האסורה, ולא אתגר נסו לו להסתפק. אימאלה, איזה תותק. רק תסתכלו על זה. כל הכבוד לו. וואו. וואו. איזה כיף שהיו מותר להגיד וואו. איזו טבעת יפה, איזו טבעת מושלמת. איזו מחבת רותחת. ראיתם? היא פשוט אדומה. מגניב. מעניין, מי ממשל את הביצים ככה על הבוקר? מה זה מסתובב כאן? הם רוקדים! וואו! מטורף! מה זה? איזו ריקוד. ומה יש לנו? זה ספיידרמן! ראיתם? זה ספיידרמן! איך? איך, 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 איך. כל הכבוד להם. וואו, זה נייר? הם חותכים נייר, נכון. זה כל כך מספק. אני ממש אוהבת לראות סרטונים כאלו. ממש כיף כשזה נכנס וחותך את זה. מגניב. מה הוא עושה? מה? ראיתם? הוא חתך את הבקבוק? איזו סכין חדה, וזה ממש מסוכן. קצב גילוח או... למה לשים את זה? מה? לא ציפית לזה, לא ציפית לזה בכלל! מה זה היה שם? לא הבנתי בהתחלה למה הוא שם קצב גילוח לתוך הנעל. אבל זה היה שווה. למה הם מציקים לו? זה בטח לא נעים כשמכניסים... מה הם עושים? מה הם עושים פה? חמוד, עכשיו הוא מחייך. לא הייתי רוצה שיעשו לי מסאז' כזה. מעניין, למה עשו את הראש הזה בכלל? בטח לא כדי להכניס לו אצבעות בפה ובעיניים, נכון? אבל אגיד לכם את האמת, מה זה הייתי רוצה לשחק עם זה? מסכן. אוקיי. זה חתול. איך הוא קפץ על הארון? החתול כל כך קטן והארון כל כך גבוה. תודה שהחתולה שלי לא קופצת על ארונות. אימאלה, איזה מומחה, איזה תותח. כל הכבוד לו. אבל ראיתם, הוא צבע רק 719 נקודות. אבל השיא זה 767. אז יש מישהו שעושה את זה עוד יותר מהר. סנוקר, אני אוהבת סנוקר. לא, זה לא רציני. איך זה אפשרי בכלל? וואו, מה ראיתי עכשיו? כל כך מהר, אני לא מספיקה להבין מה קורה. הבנתי, איזה יפה, איזה פלמינגו יפה. איזו מיומנות. מה זה זה? ראיתם, הוא פשוט המשיך ללכת כאילו לא קרה כלום, כאילו לא נפלת עכשיו מהגג. בהתחלה חשבתי שזה סרטון בהילוך אחורה. אתם יודעים מה הכי מסקרן אותי בסרטון הזה? איפה משיגים מטריה כזאת? יפה, באמת יפה. אבל בסדר, אין מצב שאני לא הייתי נופלת במים. הגשר כל כך צר. שלום, מה קורה כאן? מה אתה עושה? אוקיי, נח... מה? לא! זה אשכרה נראה כאילו נכנס מפה ויוצא משם. איזה חתול ארוך, באורך של 2 מטר. קיצור, היה מצחיק ומעניין, ממש נהניתם מהסרטונים האלו. אני בטוחה שגם אתם נהניתם, ותרשמו לי בתגובות אם הצלחתם לא להיכשל באתגר. אני לא הצלחתי. חשבתי שזה יהיה קל, אבל לא, היה ממש קשה להחזיק את עצמי בידיים. שימו לייקים, תשאירו את התגובות שלכם, וניפגש בסרטון הבא. ביי!